היי, מה העניינים? אני ציפה שינה, מטפלת זוגית ואישית, ואוטוטו מגיעים החגים. ואתם בטח שואלים את עצמכם, איזה מתנה כבר נביא לחגים, ויש מלא מלא חגים. עוד פעם נביא סט צלחות מהום סנטר, עוד פעם נביא איזושהי תמונה שנקנה באיזשהו מקום, עוד פעם נביא איזשהו קד, כבר לכולנו יש את הכל, אז מה עוד כבר אפשר להביא? מה עוד אפשר לחדש? ובדיוק בגלל זה אני רוצה להציע לכם מתנה מקורית ומקסימה. כמו שאתם יודעים, אני גם מאוד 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 אוהבת לכתוב. הוצאתי שני ספרים, לצאת מהשגרה וזוגיות בזיגזג. הם נמכרים בסטימצקי ובצומת ספרים, במחיר מלא של 84 שקלים לספר. לספרים מיוחדים, מצחיקים, שמדברים בגובה עיניים על סיטואציות שקורות לכולנו בחיי היום-יום, של איך להתמודד עם זוגיות, ואיך להפסיק לפחד, ואיך להיגמל מהדפוס של מה חושבים עליי ומה אומרים עליי, ובכלל איך לחיות את החיים בצורה קצת יותר טובה. אני מקבלת עליהם פידבקים מדהימים. אני רוצה לקרוא לכם מכתב של מישהי שקיבלה, שקנתה את הספרים האלה, והיא שלחה לי מייל. אז אני רוצה לקרוא לכם. אני מקריאה לכם אחד לאחד. שלום צילה. אתמול רציתי רק לטעום מספרייך, ונסחפתי לשעות הקטנות של הלילה כי לא יכולתי להפסיק לקרוא. הרגשתי שאת כותבת ישירות אליי. הבנתי שכנראה כולם מתמודדים עם אותן בעיות, כך שזה למעשה צרת רבים. הספרים כתובים בצורה מעודדת, מקסימה. בדוגמאות שבהן את מביאה את עצמך, זה דבר שנוסח ביטחון שבאמת הכל אפשרי ושהשינוי הוא מושג. צינה, אני שמחה שקראת את הספרים שלך ומודה לך מכל הלב. מאחלת לך שתצליחי כי באמת מגיע לך. עושה עבודת קודש, וכשמך כן את, מצילה. תודה גדולה וכל התואר הטוב שבעולם לך ולמשפחתך. ולכן, אני מציעה לכם את הספרים האלה במבצע של 99 שקלים לשני הספרים האלה בסך הכל, פלוס 15 שקלים של דמי משלוח, שאתם מקבלים את זה בדואר רשום, אני עוטפת אותם בפצפצים, הולכת לדואר כאן, במרכז המסחרי, ונותנת גם הקדשה וחתימה, ולספרים האחרונים במהדורה המודפסת, כי הספרים הבאים יהיו דיגיטליים ואלקטרוניים, אז זה בהחלט משהו שלא יחזור על עצמו. מה אתם צריכים לעשות כדי לקנות את הספרים האלה במחיר מבצע ולקבל אותם ממני במשלוח עם הקדשה וחתימה? מאוד פשוט. יש למטה, אם אתם נמצאים באתר שלי, ורואים את הסרטון הזה באתר שלי, יש למטה כפתור שאתם לוחצים עליו, מגיעים בפייפל, לרכישה מובטחת, בכרטיס אשראי, אני לא מקבלת את הפרטים של האשראי שלכם, אין לכם מה לדאוג, אני מקבלת את הכתובת ושולחת את זה לכם הביתה עוד באותו היום. ואם אתם לא נמצאים באתר שלי, תיכנסו לקישור למטה, ומשם תוכלו להגיע לכפתור של הרכישה. אז אני אצילה שינה ואני מאוד אשמח. שתקראו את הספרים האלה, הם מקסימים, הם טובים, הם ממש כמו הבייבי שלי, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. ביי!